אנחנו בירושלים הכמעט בנויה, בפסטיבל הזיקוק, חוגגים יום הולדת 5 למזקקה, 5 שנות פעילות ענפות, רגשות. שלושה ימים, הופעות, תקלוטים, גם באולפן, גם בווניום, מלא הופעות, מלא אנשים. מנטע אלקיים ועמית חי כהן דרך פרץ אליהו ומחווה למוריס צרפתי. עד חפלות של טכנו וכן, נויז. צוות מטורף שעבד חודשיים מסביב לשעון ועשו פשוט מדהים. השנה פעם ראשונה העירייה ומשרד התרבות אמורים לתמוך בפסטיבל. העירייה מוטל בספק בדקה ה-90 ומשרד התרבות טרם נתנו תשובה סופית. ההופעה הייתה מצוינת, האנשים מתלהבים, כולם מחייכים, המזקקה מקום חשוב ואנחנו נחזק גם את המזקקה ונגדיל את כמות האירועים.